שלום לכם, מעתה זה הפתיח שלי, הלוגו שלי, שמי, הדף בפייסבוק, מעשיות מטבח, והערוץ שלי ביוטיוב, אדם סמט. אז אשמח להמשיך לראות אתכם, וכמובן להעלות סרטים מעניינים וטעימים. צ'או. שלום לכם. מזמן לא עשיתי איזה תבשיל ראוי לשמו. כן, בשר. אז זה מה שאני אעשה היום. צ'ילי קון קארנה. לקוח מדרום אמריקה. עדשים, בשר, ירק בפנים. נתחיל לעבוד. אוקיי, מה יש לנו פה? עגבניות. משומרות, קטשופ איטלקי, גם זה איטלקי, עגבניות, פלפלים, סלרי, בצל, שום, מרק, עוף מוכן, משמש כנוזל במקום מים, עוד דבר אחד מאוד קטן חסר, עדשים. אוקיי, שועית לבנה, שועית חומה, שועית מנומרת, והוספתי גם חומוס, שנרגיש ישראלים. כן, אז משהו מאוד קטן שחסר היה, או לא הצגתי, זה בשר. עכשיו, במקום לקחת בשר טחון, תראי, יש לי פה מסה שהכנתי לקבב, כבר מטובלת, בשר אונטריב ובשר חזה. ביחס מסוים שבחרתי מבחינת שומנים, 80-20, 80 בשר, 20% שומן, זה ייכנס לבישול לחוד, המרק ילך גם, ואחרי זה נחבר הכל יחד. שום, כל ראש 30 שניות במיקרו, ואז השיניים נפרדות מהקליפות בצורה מאוד מאוד נוחה וכלילה. אפשר לקצות קצת את הירקות לקוביות. בקצר את כל הירקות לקצות ולהמשיך. נבדוק את הבשר. כמובן שהריח של הבשר הוא מצוין, כיוון שהוא לא רק שהוא טחון, אלא שהוא מטובל גם. מוכן להיות קבב, במקרה שלנו, להיכנס לתוך התבשיל. על הבשר הזה, אני אצוק את העגבניות המשומרות. להבה בינונית, על אש נמוכה, לאט לאט, אף אחד לא רודף אחריו. בהמשך נוסיף את הקטשופ. בסיר הזה אני אחמם את המרק, שהוא כמובן הופשר מקפוא, כיוון שכשאני מכין מרק עוף מכין כמויות מאוד גדולות ואני משתמש בהן גם כמרק עוף וגם כבסיס למרקים ונוזלים אחרים, תבשילים אחרים. נתחיל לחמם את הסיר הזה, סיר גדול, שמן זית. שלב ראשון בצל. קצת שישחרר סוכרים. סלרי אמריקאי.
רבה. שני שום, אני לא קוצץ, משאיר שלם ולהתמוסס בהמשך הבישול. עגבניות. בשלב הזה אני שם את הבנים, כי אחרי זה כשאני אשים את העדשים, את הקטניות, יהיה פה עומס גדול, יהיה קשה להרבב ולתת טעם. רס על חנות, כן, בדרום אמריקה ממש רס על חנות. פלפל שחור, מלח אני לא שם, כדי שהוא לא יקשה את העדשים, את הקטניות, רק כשהן תתרככנה ואני אוסיף נוזלים, אני אוסיף מים. נגיעה של פיקנטיות, אני שם סריר רצ'ה, למרות שהוא תאילנדי. נוסיף לפה קצת קטשופ. בבקשה, לצאת, רבותיי. חסר רק פסטה ולהתחיל לאכול. עדשים, מה נדבקתי לזה? קטניות. וכאן אני מוסיף גם כן עגבניות משומרות. עכשיו, אני לא מוסיף את הבשר לקטניות, אלא את הקטניות לבשר, כיוון שצריך איזשהו יחס בין הקטניות לבשר, ואם אני אשים את כל הבשר פה בכמות כזאת, בכמות כזאת של קטניות, היחס לא יתאים. מעבר לזה שאפשר לאכול את זה ללא שום קשר לבשר. נשטוף את תכולת הקופסה עם מרק ולא עם מים. נוסיף גם מעט נוזלים. נוסיף עוד קצת טעם. רוטב ברביקיו קלאסי. בישולים ארוכים, אחת מן השתיים, או שאנחנו משגיחים כל הזמן שלא ידבק למטה, שלא יחסר נוזל, או שהם מבשלים בבאמרי, ואז מובטח לנו שזה לא ידבק ולא יישרף. נוסיף מונוסודיום גלוטומט, מה שנקרא פקת מרק. נוסיף מלח. לא יותר מדי, כי ככל שזה מצטמצם, ריכוזיות המלח עולה. ונוסיף עוד מרק.
ועוד קופסה של עגבניות. נגיע של מרק, נשטוף את הקופסה. יפה. טוב, נבדוק את המוכנות או אי המוכנות של הקטניות. האמת היא שאני מעדיף אי מוכנות, כיוון שאני מעביר לכאן וממשיך לבשל עם הבשר. ואם זה יהיה מוכן לחלוטין, מה שיקרה שזה פשוט יתמוסס ונאבד את הצורה של הקטניה, וחבל. נטעם. מעולה. זה השלב שזה נדבר. עכשיו יש שתי אפשרויות. או להרים את זה ולשים רינג מלמטה שהחום לא יהיה ישיר, האש לא תהיה ישירה, או לשים פלטה. הבשר גושי, מכיוון שהוא עבר תחינה, טיפול, טיבול והקפאה. ובגלל שהוא היה, שהוא שומני, אז הוא גושי. אני, לטעמי, עדיף להשאיר את זה ככה, מאשר לעשות מחית. נכניס לפה. עוד מצקת אחת. ורוטב. אני חושב שמספיק. ניתן זה להתבשל, ניתן, ואם צריך, נוסיף לגרוע, אחר כך בעיה. מעט מרק עוף. זהו, ניתן זה להתבשל בנחת ובניחותה. אוקיי, אנחנו בכיוון הנכון, עוד מלח. ונוסיף משהו מאוד דרום אמריקאי, אורגנו. נגיע של מלח. נוסיף עכשיו תבלין של תימין. אני רוצה שיהיה קצת דומיננטיות בסוף. לא. ניתן לזה קצת להתבשל באש נמוכה מאוד ולספוג. סיימנו אותו. זמן צלחות הגיע. כמו שאמרתי, הבשר הוא גושי, וזה בדיוק מה שרציתי שיהיה. אחרת זה יוצא בולונז. כמובן,
עכשיו נשים פה קערית של אורז, רק טיפה נשטח את זה. יפה. משלן אני לא אקבל, אבל הייתה שטעים. וקצת הסביע. אני חושב שזה מספיק. זהו. זה הצ'ילי קונקרנה שלי. תיאבון.